יעל ומרקו חיים על הסירה שלהם בדרך כלל מנובמבר עד סוף מאי, ובדרך כלל באזור הקריבים או במרכז אמריקה. הם שייטים מנוסים, חצו את האטלנטיק פעם אחת איתי, פעם אני ונירית על הסירה שלהם, אבל השנה הקורונה שיבש את כל התוכניות שלהם. והנה בשיחה שהקלטתי קודם עם יעל מביתה בניו ג'רזי, תבינו איך. היי יעל, מה שלומך? היי קריס, מצוין, תודה רבה. אוקיי, יופי. יעל, חשבתי שמה שקרה בעצם, אכלנו ארוחת ערב ביחד בפברואר בבית של חברים בניו ג'רזי, נדמה לי שזה היה משהו כמו 20 או 21 בפברואר, ואת היית עסוקה ונרגשת לקראת פתיחת תערוכה של הצילומים שלך בגלריה. ואני נסעתי למחרת בדרכי לפלורידה, ודבר הבא שאני שמעתי זה שאת בכלל בבליז מוציאים משם את היכטה, אז מה קרה? אחרי הפתיחה של התערוכה, שבוע אחרי זה המוזיאון נסגר בעקבות הקורונה, ואי אפשר יותר לבקר בתערוכה, ובעצם מאותו רגע הבנו שהקורונה מתחילה לשנות את כללי המשחק. זהו, ואפקט הדומינו התחיל. היה קשה בכלל בשלב הזה כבר לטוס ולהיכנס לבליז, או זה לך בקלות? האמת היא שטסנו מניו יורק לבליז סיטי, טיסה ישירה כמתוכנן, ב-14 במרץ, אבל כבר יום לפני כן כבר קיבלנו דיווחים שיש סיכוי שזה לא יהיה פשוט כל כך, והחוקים משתנים ומדינת בליז משנה את החוקי כניסה ויציאה. למזלנו הצלחנו להיכנס לבליז, טסנו ונחתנו בבליז סיטי, ומשם תפסנו מטוס נוסף לפלורנציה, עיירה קטנה שבה השארנו את הסירה במרינת עבודה לחודש. זהו, ותכננו התכנון המקורי של להישאר במרכז אמריקה, כמובן כבר לא היה בתוקף, כי החוקים של המדינות מסביב השתנו, וקיבלנו דיווחים שגואטמלה נסגרת לכניסה ויציאה, הונדורס, הכניסה ויציאה כבר בסימן שאלה גדול, וזה סיכון גדול מדי לנסות להיצמד לתוכנית המקורית, ואין לנו ברירה אלא להפליג לארצות הברית, למדינת האם שלנו. זהו, ומאותו רגע פחות או יותר, אנחנו הרגשנו עד לרגע שהמסע הזה הסתיים, הרגשנו פחות או יותר שאנחנו כמו באיזשהו סוג של אפקט דומינו. אנחנו כל הזמן איכשהו ברגע האחרון, מצליחים על חוט השערה ככה להתחמק מעוד איזשהו מציאות שמשתנה לנו באותו רגע. ברגע שנחתנו בבליז סיטי, פחות יותר פיצלו, אני לא זוכרת בדיוק, אבל פיצלו את הנושאים, את אלה שמגיעים לפי המדינות שהם מגיעים ממנה, מארצות הברית, ושאלו אותנו מאיזה סטייט, מאיזה מדינה בארצות הברית אנחנו מגיעים, בגלל שהכניסה לבליז מארצות הברית וקנדה התחילה להיות מוגבלת. וברגע שאמרנו שאנחנו מניו ג'רזי, באיזושהי סיבה אמרו לנו שזה בסדר, לא בדקו לנו חום, לא בדקו אותנו מבחינה רפואית, ואישרו לנו להיכנס לבליז. אוקיי, ואתם כבר ידעתם שאליכם לברוח משם, לצאת, להגיע חזרה לאמריקה, או... אחרי כמה שעות הבנו שהדברים הם לא בדיוק כמו איך שעזבנו. פלורנציה הייתה די ריקה מאנשים, די ריקה מתיירים. זו תקופה שהיא בדרך כלל מאוד מתוירת. הרבה מאוד עסקים היו סגורים. הרבה מאוד מסעדות היו ריקות. והתחלנו להבין שגם אם אנחנו רוצים לחזור לתוכנית המקורית או לחזור לאיזשהי סוג של שגרה, הדברים הם לא בדיוק כמו ש. וכניסה לגואטמלה מיום שני בלילה לא תתאפשר,
לאף סירה שמגיעה, שמנסה להיכנס לגואטמלה. ואני חושבת משהו כמו יום אחרי זה, אפילו כבר החוק הזה השתנה, ולא רק שאי אפשר היה להיכנס אחרי יום שני בלילה, אי אפשר יהיה יותר לצאת מגואטמלה. זאת אומרת שבעצם, גם אם היינו מצליחים איכשהו להשתחל לתוך גואטמלה, ביום שני, לעשות צ'ק אאוט מבליז, ולהצליח איכשהו להפליג לתוך גבולות גואטמלה, לא היינו יכולים לטוס חזרה לארצות הברית. אז רק לסכם קצת, התכנון המקורית הייתה לפליג מבליז, למשל, לגואטמלה או להונדורס, אבל ברגע שהבנתם שיכול להיות שלא ייתנו לכם להיכנס, או אם ייתנו לכם להיכנס, אז אתם תהיו תקועים במקום שאולי לא הכי נוח לכם, אז נפלה ההחלטה לחזור לארצות הברית. נכון. אז ברגע שהגעתם לחוף עם הדינגי, לעשות את כל הפרוצדורה, הצ'ק-אוט, כדי לעזוב את בליז ולהפליג, זה הלך בקלות? אז זה הלך בקלות עם איזושהי הפתעה. החתימו את הדרכונים שלנו, אנחנו בעצם עשינו את הצ'ק-אוט מבליז. תוך כדי החתמת הדרכונים, ראש ממשלת בליז היה בטלוויזיה, בשידור חי, והוא הודיע שהחוקים של בליז משתנים, אין כניסה ואין יציאה מבליז. אז הספקנו ממש על הקסקס לקבל את הצ'ק-אוט. והיה לכם תחזית טובה כדי להמשיך בדרככם? למזלנו כן, זאת אומרת, היה לנו בסך הכל מזג האוויר טוב להפלגה. רוב הזמן, לפחות בהתחלה של הדרך, היה לנו רוחות קדמיות, אבל יכולנו בהחלט להפליג ולא להשתמש במנוע. אוקיי, אז דרכונים חתומים, הצטיידתם באוכל, המים מלאים, יש לכם קצת דיזל, מה היעד הבא? הרמנו עוגן בבוקר, ופנינו מועדות לקי ווסט, פלורידה. מה המרחק? 700 מייל, 700 נאוטיקה מייל. והיה איזשהו חשש שאולי כאשר תגיעו לקי ווסט, לא ייתנו לכם להיכנס? לא, האמת היא שממש לא, כי בעצם, עוד פעם, אנחנו שייכים לארצות הברית, אנחנו תושבי ארצות הברית, אנחנו בעצם חוזרים למדינת האם שלנו, אף אחד לא יכול להגיד לנו לא להיכנס. ואיך עבר עליכם ההפלגה, 700 מייל? אז זהו, אז 700 מייל האלה לקחו לנו משהו כמו 4 ימים ו-13 שעות. וואו. מרקו, איש חזק וימאי מצוין, שייט מצוין, היה לנו ים די גבוה, וכנראה לי לוקח יותר זמן להתרגל. אז אני הייתי עם מחלת ים כל 4 ימים, ונשארתי רוב הזמן בחוץ, ומרקו תפקד מצוין. ומה מצאתם כשהגעתם לקי ווסט? אז קודם כל נכנסנו לקי ווסט, עשינו משהו שאנחנו בדרך כלל לא עושים אף פעם, או משתדלים מאוד לא לעשות, זה להיכנס למקום לא מוכר בלילה. נכנסנו לקי ווסט ב-11 בלילה, עם הרבה מאוד אורות מהבהבים מכל הכיוונים, די מבלבל, אבל הגענו לקי ווסט בלילה, ולמחרת בבוקר, כשהגענו עם הדינגי כדי לעשות בעצם, כדי להצטייד שוב פעם באוכל, הרשויות הודיעו לנו שאנחנו מורשים לעלות לחוף, ולהצטייד באוכל, עד 6 אחר הצהריים, ומ-6 אחר הצהריים, חוקים חדשים, אף בן אדם שלא שייך לפלורידה, או השייטים, יכולים או מורשים להיות על היבשה. זאת אומרת, גם פה, חוק שהגיע באותו יום, על הקסקס. הגענו לחנות סופרמרקט, דרך אגב, רוב העסקים בקיווס היו סגורים,
הכל היה בטייקאווי, והגענו לסופרמרקט, ורוב המדפים היו ריקים. וואו. כן. זה היה מה שנקרא להיכנס לעולם אחר. אוקיי, אבל כל הדרך מין one step ahead of the law. כל הזמן, כל הזמן. איכשהו על הקסקס אנחנו הצלחנו להשתחל פנימה. אז למעשה לא, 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 לא הייתה לכם ברירה, לא, לא הייתה שום אפשרות להישאר בפלורידה, אתם צריכים להמשיך, והמשכתם לאן? יצרנו קשר, עוד כשהיינו בקי ווסט עם המרינה במרילנד, מרינה שאנחנו מכירים והחסנו את הסירה שם כבר שלוש עונות. כשדיברנו איתם בטלפון, הם אמרו לנו, אתם, מה שנקרא, you're welcome, אבל עד שתגיעו, אנחנו לא יכולים להבטיח שנוכל לקבל אתכם, כי החוקים משתנים כל יום. זהו, מה שנקרא, על החיים ועל המוות, אנחנו לא יכולים להישאר בפלורידה, אנחנו לא יכולים להיכנס לפלורידה, ואין לנו ברירה, ואכן הרמנו עוגן, והפלגנו מקי ווסט פלורידה למרילנד אוקספורד, שנכנסים בעצם לצ'סאפיק ביי. זה הפלגה של 1,100 נאוטיקל מיילס. זה לקח לנו משהו כמו 7 ימים. חלק מהזמן, זאת אומרת, כבר כשהתחלנו דרך אגב, גם ההפלגה לפלורידה, גם ההפלגה למרילנד, אנחנו נהנים מהגולף סטרים. אז אנחנו מפליגים די מהר. זאת אומרת, זו הייתה הפלגה מאוד נחמדה. ואיך שאנחנו מתקרבים לחוף של חופי ארצות הברית, אנחנו מתחילים להתעדכן בחדשות ומתחילים להתעדכן כמובן בחוקים החדשים, ואנחנו מבינים עוד ועוד איך אנחנו פה נמצאים על הקסקס, ומחזיקים אצבעות שיתנו לנו להיכנס למרילנד. הגענו לאוקספורד מרילנד ב-7 בבוקר, כל הזמן שמרו מאיתנו מרחק, למרות שאנחנו באנו מהים של לפחות איזה שבועיים, ואנחנו הכי סרילים שיש. והם הודיעו לנו שכרגע אין מקום להוציא את הסירה, ושאנחנו צריכים להשאיר את הסירה במים. משהו שלא כל כך אהבנו, כי רצינו לסיים עם העונה ועם סירה מחוץ למים. אבל הורדנו מפרשים, התחלנו לארגן את הסירה לשהות או לאחסון ארוך. זהו, ביום למחרת, זה היה ביום, הגענו למרילנד, לאוקספורד ביום שני. ביום שלישי בבוקר, המנהל של המרינה מגיע עם הוראות חדשות, ואומר לנו שאנחנו לא יכולים להישאר במרילנד, זאת אומרת, אנחנו לא יכולים להישאר אצלו במרינה. ההוראות השתנו, וכל מי שלא שייך למרינה ולא עובד במרינה ולא גר במרילנד יכול להישאר. והצלחנו לשכנע אותו להוציא את הסירה מהמים, משהו שבדרך כלל עבודה שלוקח, אנחנו בדרך כלל לוקח לנו שבוע לארגן, להוריד מפרשים, לנקות את הסירה, לרוקן את הסירה, כל המיינטננס שצריך לעשות, עשינו ב-24 שעות, ויום שני נכנסנו לאוקספורד, יום שלישי הסירה עלתה, יצאה מחוץ למים, וזהו, ושכרנו רכב, כדי להגיע לניו ג'רזי, איפה שאנחנו גרים, שזה 3.5 שעות. ואין לדעת מתי תראו את את הבלו נוט שוב, אה? לא, עקרונית כרגע גם עכשיו, אנחנו לא יכולים להיכנס למרילנד. אבל יותר טוב שהיא במרילנד ולא בבליז. כן, בליז לא הייתה לנו אפשרות לדעת מתי נראה את הסירה שוב פעם. עם הקורונה אי אפשר לדעת מתי החוקים השתנו ומתי ייתנו לנו להתאחד עם הסירה. ארצות הברית זה יהיה, אני חושבת, אני מקווה הרבה הרבה יותר פשוט. לדעת שהיא מפוק במים. אוקיי, יעל, תודה רבה על שהשתתפת הערב וסיפרת לנו את כל הסיפור. תודה. בבקשה.